אחרי חלום הסולם, הפסוק אומר, אנחנו פרק כ"ח, פסוק ט"ז, ויקץ יעקב ישנתו, ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. יעקב אבינו מתעורר מהחלום, ואומר, וואו, יש השם. לא ידעתי שיש השם במקום הזה. ולמה זה כל כך נורא שיש שם במקום הזה? אז רש"י מביא בשם חז"ל, ואנוכי לא ידעתי, שאם ידעתי, לא ישנתי במקום קדוש כזה. הפשטות של דברי רש"י, שאם ידעתי שיש פה השם, אז לא הייתי ישן, כי זה מקום קדוש. מקום קדוש, לא ראוי לישון. יש פה ביזוי, זלזול של מקום הקדוש, כאשר יעקב אבינו בא וישן באותו מקום. אבל אפשר להבין את רש"י הזה גם בדרך אחרת, ובספר איש חסיד דייל, רבי אריה לוין, מסופר, שבשבוע של פרשת יצא, הוא הגיע לבית המדרש של תלמוד תורה עץ חיים. אמר לתלמידים, פשט כזה על דברי רש"י. יעקב אבינו ישן במקום. ואחרי שהוא מתעורר, פתאום הוא מתחרט על כך שהוא ישן. למה ישנתי? הייתי צריך לנצל. כזה מקום קדוש. חבל שבזבזתי את הזמן. חבל שבזבזתי את הזמן על שינה. מקום כל כך מיוחד, כל כך קדוש, שצריך לנצל אותו בעירנות. ללמוד, להתפלל, לעשות משהו משמעותי. אמר רבי אריה לוין, התלמידים בעץ חיים, אמר להם, לפעמים אנשים אחרי תקופה עוזבים את הישיבה, ופתאום מסתכלים אחורה לתקופה שהם למדו בישיבה, נזכרים בהווי, באווירה, ברוממות של הישיבה, ואומרים לעצמם, אכן היה השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי, שאם ידעתי לא ישנתי, אם הייתי מספיק יודע להכיר ולהעריך את זה שיש השם במקום הזה, אז אולי הייתי מנצל את זה עוד יותר טוב. אמר רבי לוין לתלמידים, אני אומר לכם את זה כבר עכשיו, יש השם במקום הזה, תדעו את זה כבר עכשיו, תיקחו את זה בחשבון, תנצלו את הזמן. אבל נדמה לי שהפשט הזה של רבי לוין בדברי רש"י, הוא באמת אמירה הרבה יותר רחבה, הרבה יותר כוללת ביחס לחיים שלנו בכלל. המסר של חלום הסולם, אחד המסרים שעולים מתוך החלום, זה באמת החיבור שבין מעלה ומטה, עליונים ותחתונים, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. יעקב אבינו מאוד מאוד פוחד וחרד ביציאה שלו מבאר שבע לכיוון חרן. הוא חושש עכשיו חלילה, הוא הולך לעזוב הכל, לעזוב את בית אבא, אולי הוא כבר לא חלק מהסיפור של משפחת בית אברהם, אולי ההבטחה כבר לא תהיה רלוונטית לגביו, הוא הולך למקום אחר, וזה הפחד שלו. אנחנו יודעים שזה הפחד שלו, כי זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו בחלום של הסולם. הוא אומר לו, הנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, תלך ואשיבותיך אל האדמה הזאת. כלומר, אל תחשוש עכשיו כשאתה הולך, כשאתה בורח, אז כביכול, הקדוש ברוך הוא אלוקי הארץ. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אולי זה הנקודה שחז"ל רמזו בעלייה של מלאכי ארץ ישראל וירידה של מלאכי חוץ לארץ. כלומר, הקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, אני שוכן בארץ. מיני אנושי, מיני אנוכי עמך, כן, מיני השם ניצב עליו, השם ניצב על הסולם, גם בעולים וגם ביורדים, ולכן הקדוש ברוך הוא שומר ומשגיח ונמצא, וגם יחשיב אותו לארץ, וקיים את כל ההבטחות שהוא הבטיח וכולי. ויעקב אבינו מבין את המסר הזה, ואומר, זה בית אלוקים וזה שער השמיים, יש שער לשמיים, יש שער, שער שדרכו הקדוש ברוך הוא משגיח, דרכו הקדוש ברוך הוא בעצם מכוון את הדברים בעולם הזה, לשם עולות התפילות, אבל משם גם כן יש פנייה לבני האדם. ולכן, זה גם יעקב אבינו. יעקב אבינו, בכל אורחותיו, הוא מגלה את הדבר הזה, שהשם נמצא בכל מקום, ויודע להתעמת עם עיקש תטפל, יודע להתמודד עם כל אדם, אפילו עם נבל הארמי. ובכל מקום שהוא מגיע, בעצם, הוא מגלה את שם השם, אחרי המסר הזה, שהוא הבין אותו, והפנים אותו, ובנה, וכי מצבה באותו מקום, הבין שבאמת, יש בית אלוקים, יש נקודה כזאת של חיבור בין שמיים וארץ, יש שער השמיים, יש נקודה כזאת של השקה, של תקשורת, של קשר, של חיבור בין מעלה ומטה. והנקודה הזאת, המסר הזה של יעקב אבינו, שיעקב אבינו למד אותו ויישם אותו וגשים בחייו, הוא מסר גם לכולנו. אחרי משם המקום הזה, נכון שיש את המקום, ויפגע במקום, המקום. המקום הזה, זה הר המוריה, זה הר הבית, זה מקום המקדש, אבל בעצם מהמקום הזה, אותה השגחה והשראת שכינה מתפשטת לכל המציאות כולה, לכל דבר ודבר. ולכן בכל החיים שלנו אנחנו כדאי שנזכור את זה שיש השם במקום הזה. לפעמים אנחנו כל כך עסוקים בפרטים הקטנים של החיים, באינטנסיביות של החיים, ברדיפה, אחרי כל הצרכים והאילוצים של החיים, שלפעמים אנחנו עולים לשכוח שאחרי הכל יש השם במקום הזה, והשם מתגלה בהכל, במשפחה שלנו, בחברים, בנופים, בארץ הקדושה והטובה הזאת,
כמובן, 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 בלימוד תורה, בתפילה, והלוואי שנזכור כל הזמן שיש השם במקום הזה, בכל מקום ומקום, ולא נתחרט יום אחד כשנסתכל לאחורה, שהשם נמצא, ובמקום לחיות את זה, במקום לעשות עם זה דברים משמעותיים וחיובים ולפגוש את זה, חלילה, שלא נחשוב שישנו באותו זמן.